מסכים לחלוטין עם הביקורת החריפה של הנשיא טראמפ על ארגון אונרה. אונרה הוא ארגון שמנציח את בעיית הפליטים הפלסטינים, והוא גם מנציח את הנרטיב של זכות השיבה כביכול במטרה לחסל את מדינת ישראל. ולכן אונרה צריך לעבור מן העולם. ראש הממשלה התייחס לדברים שנאמרו ביום חמישי, על פיהם משרד החוץ ביקש למתן את ההחלטה של הנשיא טראמפ ולבטל את המימון של אונרה מיד כולו, כי יש לזה השלכות, אני מניח, שישראל תצטרך לקבל, זה לא תחושתי, אבל אומר ראש הממשלה באופן ברור, חד וברור, בישיבת הממשלה, הארגון הזה חייב לעבור בעולם. עכשיו באמת, נדמה לי חוץ, אולי פה דרור יסביר לנו למה הפלסטינים הם האומה היחידה שיש לו סוכנות פליטים משל עצמה. קודם כל, כי הם פליטים מיוחדים. הם גדלים עם השנים. כן, הם גדלים. לא, תשמע, בעניין הזה אני חייב להודות שאני, אתה יודע, אני עם נתניהו, לא נעים להגיד. אבל באמת, הארגון הזה הוא התנפח. ואתה יודע, נכדים, נינים, אני כבר לא יודע לאן זה מגיע. כן, ובקרה, יש ליד שכם שכונה. אבל זה לא פותר את העולם ואת האום ואת ישראל לפתור את הבעיה. הבעיה ש... אבל מה עושים? תן לי לקלקל את האווירה. תן לי לקלקל. תקלקל, תקלקל. הוא פה, אתה יודע. חלב דבש. מה שמדהים זה שגם כשזה כל כך ברור, העניין הזה של אונרה, אז משרד החוץ, יש לו איזה מסמכים פנימיים שדולפים החוצה, שהוא אומר, לא פשוט, אולי לא כדאי להפסיק את המימון. מצה"ל יוצאות כל מיני אמירות שזה עלול להיות מסוכן לנו והכל. גם בעניין הזה, אנחנו לא מסוגלים לשדר, אפילו בעניין הזה, לשדר החוצה איזושהי אמירה אחת ברורה. אבל כי אנחנו דמוקרטיה, ובגלל זה לגופים יש טענות. היינו צריכים לחכות, מדליפים. האם אתה זוכר בעשר שנים האחרונות, 20 שנה האחרונות, זה לא עניין של נתניהו, דרישה של ישראל מהאמריקאים להפסיק את המימון? האם פעם זה היה עלה על השולחן כדרישה? האם לא... אנחנו צריכים לחכות לטראמפ שהתעצבן עליהם? נתניהו אומר את זה הרבה שנים. כן, אבל לא צריכים לחכות לטראמפ שהתעצבן עליהם? אבל אתה לא יכלת לבקש מאובמה להפסיק את המימון לאונרה. עכשיו הגיע שחקן חדש לזה. אני רוצה להגיד מי אובמה התחיל... גם השחקן החדש הזה בא ביוזמתו ואמר, לא מפסיק מימון, זה משהו בתשעים אף שנים. אבל תקשיבו רגע, באמת, בואו נעשה הזרה לסיטואציה הזו ונסתכל עליהם עם עוף הציפור. יש פה נשיא אמריקאי שהוא לא יאומן. הוא באמת לא יאומן, זה כאילו יהודי ישראלי. אני כל פעם רואה את הסנקציות שהוא עושה, זה שליש מהתקציב של אונרה. וצריכים גם להגביל אותו, אל תהיה יותר מדי לטובתנו. לא, זה... תקשיב, זה ימות המשיח. הוא ישראלי בלי הרגשי נחיתות של הישראלי. לגמרי. כן, אבל אני חייב לומר שאחרי שאני מסתכל על זה, ואני כמובן נגד אונרה, ואני כמובן יודע מה הארגון הזה, גם כתבתי על הדברים האלה ספר. בוא נלך לאבל. לא, אבל השאלה היא הגדולה, מה אתה עושה כשאין את אונרה? ואז אתה מגיע, נגיד, למשבר הומניטרי ברצועת עזה. אין את הרשות הפלסטינית לא מוכנה להיכנס לשם. המצרים לא מוכנים להיכנס לשם. אף אחד לא מוכנים להיכנס לשם. הבעיה תתפוצץ אצלך. אז אתה גם צריך לחשוב, אני גם באמת מציע, מה אנחנו, יש פה למישהו איזה רעיון, מה עושים עם רצועת עזה? כובשים אותה מחדש? אונרה זה לא הפתרון. גם אונרה מתחלק לא רק לפליטים שפה, זה הולך לדברים שהרבה מחוץ לישראל. קייטנות שהידים... בסדר, את רואה שאני לא מגן פה על... הוא יצא נגד אונרה. תבידו הריגה, זה הכל. יצא פה נגד אונרה.